כן. הרב אמר שלא, כשצריך להתרגל את השם, איזה מסתדר עם צדיקים וכהנים, ביחד כנגד השם, או שרבנו וכו', וגם מצד התפילה שאדם מתפלל לכאורה, אדם מתפלל לכאורה סופר, אם הוא חושב, צריך להתפלל, וגם לקבל. אבל צדיקים כן טענו נגד טענו, כביכול נגד השם, והשם שמח בטענות, והשם שמח שהם מנצחים אותו. זה, בעבר דיברנו על השאלה שלך, השאלה שלך נכונה, זה, יש דבר שנקרא תפילה בבחינת דין, שרבנו מסביר את העומק של התפילה בבחינת דין, שיש מצבים וזמנים שצריך לטעון טענות. אבל למה זה תפילה שמאוד מאוד מתקבלת? לפי מה שכתוב ב, גם בליקוטי מוהר"ן וגם בעוד ספרים, גם בגמרא, לשון שם הגמרא במסכת סנהדרין, משמע שזה התפילה הכי גבוהה שיש, תפילה בבחינת דין. זה, אז למעשה זה יוצא מתוך התורה של רבנו. הצדיק שמתפלל בבחינת דין, אין בליבו שום כעס ושום הקפדה. זה בא במקום שהוא עבד כל כך חזק על הנקודה של שלא יהיה כעס והקפדה, אז עובר דרכו, זה סוג של בחינה של סייעתא דשמיא מאוד גדולה, שהוא יוכל להתפלל כביכול בטענות כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל באמת זה לא באמת טענות של כלפי הקדוש ברוך הוא. עכשיו, צריך להרחיב בזה, פעם, בעבר דיברנו על הנקודה הזאת, אבל התפילה מבחינת דין זה לא סתירה למה שאמרנו היום. כי העבודה שלנו במה שדיברנו היום זה לא לכעוס ולהקפיד. וצדיק שמתפלל בבחינת דין והתפילה מתקבלת, אין לו שום כעס ושום הקפדה. ואם עדיין הוא לא נקי בזה, הוא יכול להיענש על זה. הגמרא, זה אפילו בגמרא מובא, שכתוב על אחד מגדולי המוראים, לוי, הטיח דברים כלפי מעלה, והתלה ברגליו, והוא נפגע ברגליו. עכשיו, לא שאנחנו לא יכולים לשפוט ולדון את לוי, זה היה מדור ראשון של המוראים, זה קודש הקודשים הם היו. רק לומדים מזה שהעניין של התפילה בבחינת דין, יש כזה דבר, והרבה צדיקים מאוד גדולים השתמשו בזה, אבל צריך פה ניקיות מאוד גדולה, שבאמת לא יהיה כעס בלב, לא יהיה הקפדה על הקדוש ברוך הוא בלב. זה תשובה אחת, יש עוד כמה התייחסויות לזה. נכון. כן, זה נכון מה שאתה אומר, אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה חסרון לאדם כדי שיתפלל. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא יתפלל על הדבר הזה. כן, בדיוק, כן. מצד אחד להתפלל, מצד אחד לקבל את המציאות כפי שהיא. תרצה אבל תהיה מרוצה. מה? תרצה אבל תהיה מרוצה. היה צדיקים שהייתה להם עבודה באמת לא לבקש שום דבר אישי. בכלל לא הייתה להם מציאות אישית. והיו צדיקים שגם לא היה להם שום רצון כללי. למה? השם עושה את הכל לטובה, מה אני צריך לבקש? אבל זה נשמות, זה מבחינה בצדיקים. אצל הבעל שם טוב, היה לו תלמיד שהיה לו עבודה מאוד חזקה בזה. יום אחד, הוא היה גר בעיר, שכחתי את השם שלה, יום אחד הבעל שם טוב שלח את אחד התלמידים האחרים שלו אל הצדיק הזה, ואמר לו, תגיד לו שגזרתי עליו להתפלל על העיר. כי הבעל שם טוב ראה שיש דינים על אותה עיר, ואם הוא יתפלל זה יתמתק. אבל אם הוא יגיד לו, תשמע, יש דינים על העיר, תתפלל שזה יתמתק, הוא אומר, טוב, אם יש דינים, זה הכי טוב. אז הוא לא היה מתפלל. לכן הבעל שם טוב אמר לו, לך תגיד לו שאני גוזר עליו, שהוא חייב להתפלל בגזרת רבו, לא מכוח הזה. אז זה בחינות, בחינות של עבודה יש בזה. אבל הוא כותב, אמרתי, זה הכלים, לא? מה? נכון. נכון, גם, זה נכון. הוא אמר, אדי אמר שהאותיות של התפילה נעשים כלים. לכן גם יוצרים אצל האדם מציאות של חסרון כדי שיתפלל, ואז נעשה כלים גם לא לחסרון עצמו, גם לדברים אחרים נוספים. הרב, מה כדאי לשים דגש לעניין של התחזקות עכשיו בכל הסביב האלה, חוץ מהעניין של לקרוא וללמוד, מה במיוחדת הנראה, במיוחדת עבירות, ואני מלא להתחזק. נקודה אחת זה להרבות בעבודה של הודעה, של תודה לשם. וכמו שבעבר אמרנו, זה לא רק להגיד תודה, אלא גם לראות איך הכל חסדים. יש בעבודה של ההודעה, של התודה, יש עניין להודות בפועל כפשוטו, בעולם תודה,
אבל יש גם עניין להתבונן כמה הקדוש ברוך הוא עושה איתנו חסדים, ואחר כך להודות. כי אם אדם לא מתבונן, אז אחרי 30 שניות כבר נמאס לו להגיד תודה. אבל למה אני צריך להגיד כל כך הרבה תודה? מתבונן את החסדים שעושה איתו, כן, כן. זה עבודה מאוד גדולה עכשיו. בסדר, אין לכן, אבל זה לא הדבר היחידי. זה דבר אחד. דבר נוסף, זה מה שדיברנו, הרבה הרבה לצעוק, לבקש על הנקודה של התענוג, של הנוקבה. של הנוקבה, של התענוג. לבקש מהקדוש ברוך הוא, תאיר לנו את התענוג שלך. תראה איזה שטויות, אני יכול לצייר איזה עוגה או כוס קפה ואני שעות מסתובב עם זה. תעזור לי להרגיש ולרצות ולהשתוקק אל התענוג שלך. זה נקודה שנייה. וכמובן שכל המדיה, אבל זה, כאילו זה פשוט שכאלה, מי שיכול להתרחק. לבקש שהפלאפון, במקום פלאפון, תגיד, כמו שאני צמוד לפלאפון, ככה אני אזכה להיות צמוד לתהילים. שאם חמש דקות אני לא אגיד איזה מזמור תהילים, או לא יהיה לי ידי ספר תהילים, אני אהיה בחרדות, כמו שאני בחרדות שאני מאבד את הפלאפון. ביטול הטבע, מה שערן, וכל מה שצורב עכשיו בעולם, כל הצבאות, כל החשבנה, באיראן, בכל הרע שהם עושים, שלפי הטבע זה נראה שהם חזקים מאוד, שליש מהעולם מוסלמים, פשוט לבטל את זה, הטבע, אתה מציאות אותי, לא רק את זה. אני אספר לך, בגמרא, במסכת עבודה זרה, דף ג' עמוד ב' כתוב כך, לעתיד לבוא, הגמרא אומרת, מלחמת גוג ומגוג, הם באים רבים, עצומים, לארץ. שואל אותם, ככה לשון בגמרא, שואל אותם על מה באתם? על השם ועל משיחו. מיד עוזב את הכל ומצטרף אליהם. לא ברור שם מי זה המצטרף אליהם. אבל ככה הלשון בגמרא. ואז הגמרא אומרת, ומה הקדוש ברוך הוא עושה? יושב בשמיים משחק. הקדוש ברוך הוא צוחק. זה לדעת, זה... אנחנו... העבודה שלנו זה לדעת, אין להם באמת מציאות, זה כמו סרט. זה העבודה, העבודה שלנו. בירור המדמה זה לדעת נושאת מטוסים, זה ביידן, זה איראן, מוסלמים, 30%. הרב פעם אמר שהערבים הם פחות ממה הוא אמר? פחות מחיידק. זה פעם צריך חוש הומור גם להכניס את זה. הם לא זה. מה זה? אם חלילה קורה משהו, השם שלה, אתה יודע, עיבר בו איזה כוח, לך תעשה איזה שליחות. זה השם עשה. לא איזה. מאוד לעבוד על הנקודה הזאת. החדשת היום זה הכל דמיונות. מה הם יודעים בכלל? מה הם קובעים משהו? יש איזה מקום שכתוב ישראל במלחמה. מה? מתחיל כמה דורות, ישראל במלחמה. כן. גם, כן, מיד. אתון הוא גם מאוד טרגי. אין ספק, זה כבר ממש גלוי, זה גלוי לעין. שכתוב שישראל עובדים עבודה זרה, אם כל עם ישראל עובדים עבודה זרה ומחזיקים עצמם ביחד, מיד נגאלים. ומה שאנחנו רואים היום בעם ישראל זה שכולם מתאחדים, יש אפילו איזה פרסומת בין השמאלנים לימניים, אין לנו שמאל, אין לנו ימין, כולנו עם אחד עכשיו. ברוך השם, נכון, נכון, נכון. נכון מאוד. וכשאנחנו ביחד, אף אומה לא יכולה עלינו. אין ספק. מה שרבנו אומר בתורה שמקבלים את החרב מאדום, מהמשת הרשעים, יש בזה איזה רמז למה שקורה היום, או שלא... כן, זה קשור, כן. החרב זה הגבורות. זה, למעשה, בפרט אצל הישמעאלים, אפשר לראות שאיך שאנחנו מרגישים, ככה הם מרגישים. אם אנחנו מרגישים גיבורים, הם מיד זה, מתנדפים. הם רואים שאנחנו חלשים, אז הם... זה הכוונה, לקבל את הגבורה הנפשית, הרוחנית, מאדום, זה מה שרבנו לא שמע. כן, זה מאוד קשור. מה? סליחה? כן, כן, זה מה שעכשיו ידיע אמר, תורה כף. לקחת את החרב מאדום. שהגבורות בשורש הם ודאים שייכים לעם ישראל. הגמרא אומרת, ישראל עזים שבאומות.
רק האבונות מורידים אותנו. ואחד הדברים שהכי מורידים את הגבורה של ישראל זה הפריצות. זה התאווה הידועה. לכן זה אדם נחלש מאוד. וזה כל הטענה, זה כל מה שהחמאס בנו ובונים, זה רק על הנקודה הזאת. שתי דברים, אחד זה מחלוקות שמחליש, ואחד זה הנקודה של הפריצות. הם אומרים זה במפורש. הם בונים, הם זה התחיל, המלחמה התחילה בגלל הפריצות. הם אמרו את זה במפורש. מה? מה זה? הרבה לצומר שהמספק הייתה שם על הגדר, אז היא מוצאת את הגדר. היא גרמה. כן. כן. באמת, כמו שאמרנו, באמת יש שם הרבה יהודים מסכנים, תמימים, זה. אבל זה בא לבטא את כל המציאות הזאת. כל המציאות הזה. זה הנקודה שהכי מחלישה את עם ישראל. באמת הקיץ הזה בעוונותינו היה באמת מאוד חריף. איפה הם אומרים את זה? אבל זה לא עם ישראל השם, זה הגויים השמים, קליפה השמה. איפה הם אומרים את זה הרב שבגלל הפריצות הם באים? פעם סיפרנו, לפני שנים היינו בכולל, בספר, הגיע ספר של מאמרים, אחד המשגיחים מירושלים, אני לא זוכר את השם שלו. כן. שם הוא הביא, באחת השיחות, ממש בהתחלת הספר, הוא הביא עמוד של הספר, עמוד מהספר של השייח יסין, שהקים את החמאס. והשייח יסין אומר, אנחנו נלחמים נגד עם ישראל בגלל שהם לא עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, ויש לנו היתר להילחם בגלל הפריצות. הם אמרו את זה מפורש. והפירוד הזה שבין הטבע לבין ה... נס. השם יתברך, זה הרצון שלו, שמה, שנמליך אותו כביכול גם בטבע, או שנתעלם לגמרי מהטבע ונמליך אותו... לא, אנחנו לא יכולים להתעלם לגמרי מהטבע, כי אנחנו חיים בעולם ש... אנחנו בעצמנו. להשתדל לבטל את הטבע בדברים קטנים. בתוך היום שלנו. נכון, הבן אדם, ביום שהוא נולד, בזה, יש כזה גם השפעות רוחניות עליו. זהו, להתעלם מזה, או שכביכול לתת לזה זווית, אבל גם שמה להעמיד את השם. זהו, השאלה שלך נכונה, זה למעשה, זה סוגיה בהגמרה במסכת שבת. לקראת סוף המסכת, דף קנ"ב שמה, הגמרה אומרת טבעים של בן אדם, אדם שנולד בזמן כזה, ביום ראשון, או בחודש וכן הלאה. אז הגמרה בעצמה מתחילה לדון, האם אנחנו תחת ההשפעות האלה? ואם תגיד שלא, כי ישראל למעלה מן המזל, אז למה בכלל נכנסנו לכל הסוגיה הזאת? אז יש, זה מה ש... יש התייחסות בראשונים ובאחרונים לזה. ראיתי, הרב שיינפלד כותב באחד הספרים של עשרי לגפן, אומר שבוודאי שישראל למעלה מן הטבע, אבל תדע שהטבעים שנקבעו בזמן הלידה של האדם, זה כלים שאדם קיבל איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה. אותו, הם לא מכריחים אותנו לשום דבר. אלא למשל, אדם ביום ראשון הוא מאיר, שהגמרא אומרת. אז תיקח את ההערה הזאת לצד הקדושה, לצד הטוב. כמו שדוד גם שהיה נולד בזמן שהיה זמוני, ונולד בזמן שמאדים, נכון. בזמן מאדים, אז גם יכול להשתמש בזה ל... כן. שם כתוב שיש מי שנולד, מאדים אם אני לא טועה זה יום רביעי, אם אני לא טועה. מה? שלישי? סליחה? נראה לי רביעי זה שבתאי. אני אגיד לך, כי ליל שבת, זה מאדים. שבת בבוקר זה שבתאי, אז לפי זה אפשר לחשב, אז חמישי זה קרוב מדי. זה צריך להיות שלושה ימים הבדל. אבל בסדר, אין לכן עמי. אפשר לבדוק את זה. את הדבר הזה, אז כתוב שבאמת יהיה לו נטייה לשפיכות דמים. מי שנראה, יהיה לו נטייה. על מה התקנה? יהיה מוהל, יהיה שוחט, זה... מה? חמה זה יום חמישי. סליחה? חמה זה יום חמישי. כי כניסת שבת זה מאדים.
לכן יש כאלה שהיו מקפידים לא לעשות את הקידוש מיד בצאת הכוכבים, לחכות עוד קצת. מה? חב"ד. חב"ד, כן. הם מאחרים את הקידוש שלא יהיה במאדים. מה? שיבר ייכנס לשבתאי? לא, לא, הוא לא נכנס לשבתאי. אלא ממאדים זה הולך לפי סדר שצם חנחל. אחרי מאדים בא שעתיים של החמה. יש בזה... בבוקר אתה מגיע שבזריחת בשבת בבוקר זה מגיע לפי הסדר של כל שעתיים זה מתחלף השפעה, אז אתה מגיע לסדר של שבתאי. תשים לב, שבת ביום זה שבתאי. תשים לב שבמילה שבתאי זה יש את השבת. הרמב"ם אומר שכל מה שקורה, ראיתי זה, אומר שכל מה שקורה, אדם לא יקלוט את זה במקרה ודבר כאלה, אז אומר שאם הוא לא תולה את זה ולא עושים תשובה ודבר כאלה, אז באים קצת יותר, אבל הוא כותב שם לשון, וכל הרבה מדבר כזה, זה דרך אכזריות. כן, נכון. השאלה שלי, מצד אחד, אז יוצא שהכל, אין לו ביידם, לא זה, לא כלום. איך אדם מוציא את זה מהראש, כאילו, ישר כאילו, כל מיני, והדברים כל הזמן שומע דברים, והוא רוצה לברוח מזה, אז פתאום הוא מכניס את עצמו, פתאום אומר, יש לנו כמו שהתזה שהביא המטוסים הזה, או שפתאום כל מיני דברים, אז הוא, או שפתאום אומר, איך איזה טעות הם עושים, איך הם לא נכנסים, הוא מכניס את עצמו בפנים, והוא יודע שזה לא נכון, איך הוא יוצא מזה? קצת דיברנו על הנקודה הזאת. שמעתי בשם הרב אושרוב, שהוא אמר, מלחמת גוג, הרב אושרוב, מהצפון. זה שעוסק בטיפולים טבעיים. אשר. אז הוא אמר, מלחמת גוג ומגוג, מלחמת הגיגים. מלחמת הגיגים. זה, כן, מחשבות. זה הכל הגיגים בתוך המוח שלנו. זה... באמת, פה זה המלחמה. זה הנקודה להוציא את זה מתוכנו. על ידי תורה, לכן הרב אמר, להקפיד על העניין של הגמרא, על התהילים, שיחות חברים, התבודדות, כדי להשיב אל הלב את האמונה. פה זה המלחמה באמת. המלחמה האמיתית שלנו זה מפה לפה, מהמוח אל הלב. אנחנו יכולים לדבר, לפעמים בבית דוגמה, ילדים פתאום מפחדים לחיידר, אז זה, מפחדים לתפעול לא, לא, בוודאי, בוודאי. לזרוק את ההשפעה, אפילו מפחדים. אין לכם, בוודאי. לא, זה נכון. זה מלחמה שגם אם אדם נלחם, אז כבר גם מהסביבה שלו הוא צריך לכם. זה נכון, אין לכם נמי. לכן, כמה שיותר בתורה, תפילה, אמונה, שיחות חברים, כדי גם לחזק את האחרים, את עצמנו ואת האחרים. התפקיד של משיח בעולם. שנייה, בוא אני אגיד לך. מה שאמרנו קודם, אפשר להודות על דבר כזה, אני רואה שהוא מדבר הודעה, קצת יותר בכל רב. מה אדם קודם, מדבר הודעה, אמר, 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 באמת היה לנו נס בעולם השמוני, הוא אומר, היה נס גדול, כאילו כמה שקשה להגיד את הדבר הזה, שבאמת, התכנון הזה שגם החיזבאללה התחיל. זה שהשם בעצם עשה לנו, עם כל הצער, וזה דרך אגב, מיד שני, היה פה נס גדול שכזה החורבן כמה וכמה. נכון. בתוך הדין יש גם רחבים בשביל. אני מקווה שיש שם בחופי לבנון איזה צונאמי שישטוף את כל החיזבאללה. הרב, אני מתפלל כל פעם שבאיראן יהיה איזה צונאמי, היה להם רעידת אדמה. היה להם רעידת אדמה? באמת, אני חושב שאף אחד... אוהד, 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 זה עוד לא מספיק לנו. איזה דרגה זה היה? חמש אמור. חמש לא מספיק. אנחנו רוצים תשע. שיקח אותם ככה, משנה לנסבור. מה התפקיד של משיח בעולם? משיח בן דוד לגלות את האור האלוקי. להעלות את כל הבריאה לייחוד הזה של יהי אור ויהי אור. הוא צריך לפנות למישהו? הוא צריך להגיד משהו למישהו? לא. או שהוא בינו לבין עצמו? לא. כשאני אתגלה, אני אגיד לך. לא, הוא לא צריך לעשות שום דבר. למה? כי
השם מנהיג אותו באופן כזה שהוא רואה איך שהשם עושה את הכל, וכל פעולה שהוא, שמשיח עושה או יעשה, זה כבר ככה שם עושה. זאת אומרת, הוא יראה ב-100% שזה הקדוש ברוך הוא עושה. לכן, מישהו דיבר איתי, יש לו איזה מחשבות מבולבלות, אני לא יודע אם הוא חושב שהוא המשיח, או צריך לתקן את הדור, בסדר, בלבול. אז אמרתי לו, תראה, אז הוא מודאג אם הוא יוצא ידי חובתו. אז אמרתי לו, תשמע, ככל שהצדיק יותר גדול, הוא פחות מודאג. למה? הוא יודע שהוא לא עושה כלום, שהכל השם עושה. אז מה יש לו להיות מודאג? ודאי שאצל משיח בן דוד זה יהיה בשיא השלמות. מה שיתגלה בעולם, כי הוא יכול להישאר מסתר בעולם. זה כבר רצונו של הקדוש ברוך הוא, שיהיה הנהגה מסודרת עם סדרים מסוימים, וזה הוא המלך של העולם. כשזה יתגלה. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.